ביום שישי צוין היום הבינלאומי נגד מיליטריזם בחינוך, ביוזמת הארגון הבינלאומי War Resisters International. פעילות ופעילים ברחבי העולם, מגרמניה ועד הודו, קראו לנתק את הקשר בין חינוך ובין צבאיות. בארץ, קבוצה של פעילות ופעילים קיימו מיצג ביקורתי על המיליטריזם במערכת החינוך בישראל. המיצג כלל שיעורים בכיתה מאולתרת ושיחות עם העוברים והשבים על מיליטריזם ועל המחיר שאנו משלמות על כך כחברה אזרחית. אולי היום היא שאנחנו עושים כיתה כמו שאנחנו למדנו בה, אבל קצת יותר מביאים את זה לאבסורד. מה אתם תעשו כשתהיו גדולים? צבא, צבא. אני חיילת, חיילים. מי פה רוצה להיות חייל כשיהיה גדול? אני רוצה. גם אני, גם אני. אתם מפחידים אותנו כל הזמן, כדי להעלות לנו את המיסים, כי אם אנחנו מפחדים, ואם יש איום צבאי עלינו כל הזמן, אז אנחנו צריכים לשלם מיסים, זה הכל. זה כל מה שעושים לדעתי, ומי שלא מבין, והם חושבים שהעם, סליחה, מטומטם, ולא מבין את זה. מבלי להיות כלכלן, 30% מהצבא אפשר לקצץ היום. בסופו של דבר, מיליטריזם בחינוך הוא חלק ממיליטריזם בחברה בכללי, וזה אומר שאנחנו כחברה מגויסים, זה אומר שאנחנו לא יכולים לבקר את המדיניות הצבאית, כי אנחנו כל כך חלק ממנה. זה אומר שהתקציבים שמופנים כלפי, אנחנו לא מבקרים אותם, וגם כשיש מחאות חברתיות, אז בקושי מדברים על קיצוץ בתקציב, שתקציב הביטחון שעולה כל הזמן, וזה הכל חלק מחברה מיליטריסטית. וזה גם אומר שאנחנו יכולים להמשיך דיכוי של עם אחר, כי אין על זה ביקורת, וזה הכל דברים שהם חלק מאותה מערכת. צריך לחנך למיליטריזציה כבר בגיל צעיר, כי אחרת מגיעים לצבא ולא יודעים מה לעשות שם. החינוך למלחמה מוביל לשלום. זה לא ברור לך? זה הפחד שמנחילים להם. כלומר, הרעיון הזה של להכניס חיילים ולהכניס את כל ההיסטוריה המפחידה הזאת שמנסים להרוג אתכם כל הזמן לילדים בכיתה א', זה דבר נורא נורא מפחיד. זה יוצר אצלם איזושהי תחושה שממשיכה אחר כך, וכולנו נורא מפחדים כל הזמן. אנחנו חיים במדינה עם אחד הצבאות הכי חזקים בעולם, ואנחנו מתים מפחד, כי מגיל 3 לימדו אותנו לפחד. אין ספק כי אידיאולוגיה מדגישה את חשיבותו של הכוח הצבאי, מחלחלת לא רק לבתי הספר, אלא לחלקים נוספים בחיינו. הנה משחק כדורגל של הנבחרת הצעירה של ישראל בשבוע שעבר במסגרת יורו 2013. ישראל מלחמה, בהחלט מעודד. הנה גם הכרטיס האדום.